נניח שיש לך אלפי סטודנטים שמסיימים כל שנה בלמעלה מ-10 אוניברסיטאות ומכללות מובילות. ומקום אחד מהנחשבים בארץ שמחפש את המועמדים הטובים ביותר. ולא, זו לא חידת היגיון. כשמדובר בתחומים החמים ביותר כמו סייבר, חלל, פיתוח אמצעי לחימה ועוד, אנחנו יודעים שהמועמדים שלנו נושמים אקסטרים וחיים באקסטרים. אז החלטנו להביא את האקסטרים הישר למדשאות של האוניברסיטה. במהלך 2015, התעשייה האווירית רשמה נוכחות מרשימה בכל ירידי התעסוקה הגדולים. להביא סטודנטים לים זה לא סיפור, אבל להביא את הים לתוך האוניברסיטה זה כבר עניין אחר. ולמרחפים השונים, הדגמנו על קצה הג'יירו איך זה מרגיש לרחף בחלל. וגם לענות על שאלה טריוויה או שתיים, תוך כדי. וכשמיטב המוחות מתקבצים ויש גם מוזיקה, גם דברים כאלה עלולים לקרות. לאחר שפתחנו לסטודנטים את התיאבון, פתחנו את דלתנו לסיורים ממש של לב התעשייה, איפה שמתכננים ובונים את הטכנולוגיה של המחר. ולקינוח, קיבלנו מודיעין מיוחד על כנס של יוצאי יחידת 8200, כמובן שהסתננו פנימה. ואפילו רצנו לתת חסות ליום הספורט של המחלקה להנדסה באוניברסיטת תל אביב. לא התעצלנו וחיפשנו גם במגוון מוסדות, שם העברנו הרצאות וסדנאות, כשאנחנו לא מפסיקים לרגע לחפש ולאתר את המהנדס או המהנדסת הבאים. ואם אתם כבר מהנדסים, למה אתם מחכים? בסקר BDI 2015 דורגה התעשייה האווירית במקום השמיני ברשימת 100 החברות שהכי כדאי לעבוד בהן. בואו לעבוד איתנו בסביבה חדשנית ומאתגרת, כי גם בקרב המהנדסים, אנחנו בעשירייה הפותחת. אז אם אתם מחפשים לפתח טכנולוגיות אקסטרימיות בתחומי האוויר, הים, היבשה, החלל והסייבר, צרו איתנו קשר.